ערת מצר הגברת, שם. אז הייתה שם קהילה עתיקה, אבל פתאום באו עוד 50-60 אלף אנשים, אז מחזק את זה מה? גם הקהילה הטורקית היא קהילה יהודית טורקיה, קהילה מאוד עתיקה, מתקופת בית שני עוד. אבל פתאום באו הרבה אנשים, נתנו לזה שדרו קדימה, גדול קדימה. גם למה בפרס העולם של התורה לא התפתח הרבה זה מזה? כאילו לא היה שם איזה עולם רוחני חזק. גמרא וזה בכלל, הסבים שלי לא הכירו את זה בכלל נראה לי. זה לא היה מרכז, זה לא היה נחשב אחד ממרכזי התורה. מרוקו כזה, מרוקו זה היה מאוד מפותח. מרוקו היה מרכז תורה מאוד גדול במשך תקופה. יש לנו איזה רב פרסי ידוע? יש, אמא שלי אומרת שהיה שם איזה אחד שקראו לו מולה שוגו. גם בדברי כתובה הם קמצנים. הרב כדורי טוב, מה הקשר? היה ודאי שבכל מקום למדו תורה, אבל הוא באמת לא נחשב קהילה שהיה בזה מרכזי תורה גדולים, ישיבות גדולות, רבנים גדולים ומפורסמים פחות. היה בבבל, היה בעיראק, בסוריה, בדמשק, בכלל במרוקו, זה מקומות בעולם של האזור של המזרח התיכון, זה מקומות שהיה מרכזי תורה גדולים בתימן, אבל בפרס פחות. פחות זה היה נחשב מרכז תורה. פחות ב... 1,000 שנים האחרונות, מה שהיה לפני כן אנחנו פחות יודעים. טוב. אני רק רוצה לדבר 5 דקות על דבר שנקרא, הזכרתי אותו פעם שעברה, זה נקרא חברת כל ישראל חברים. אליונס ישראלית אוניברסל. אליונס בקיצור. שזה חברה שהוקמה בצרפת ב-1860, אם כי למעשה התחילה קודם. מה הכותרת? על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על קהילות יהדות ספרד באמצע המאה ה-19. אז עשינו סקירה בשתי פעמים האחרונות, ובעצם הסיכום בשני משפטים היה ככה, שהיו שתי תופעות שהפיינו את היהדות הספרדית, כמו במידה מסוימת את היהדות האשכנזית. שתי התופעות הם שהעניים נעשים יותר עניים, זאת אומרת שהקושי והקשיים של חיי היום יום נהיו יותר קשים ממה שהיה במאות שנים קודם, מכל מיני סיבות. כל פעם זה סיבה מקומית אחרת, אבל זה בהחלט תופעה שהיא נכונה בכל, ברוב קהילות של יהדות ספרד, גם בקהילות של יהדות מזרח אירופה. עניים נעשים יותר עניים. הרדיפה הפוליטית מצד השלטונות נהיה יותר קשה. זה תופעה אחת. והתופעה השנייה, שיש חלקים בציבור היהודי ש... מוצאים קשר לתרבות אירופאית כללית, מתקשרים לערכים של תרבויות, תרבות אירופה כללית. אז במזרח אירופה וגרמניה התרבות האירופאית שמתקשרים אליה זה גרמנית, התרבות הגרמנית. בארצות המגרב, צפון אפריקה, אז התרבות האירופאית שמתקשרים אליו זה התרבות הצרפתית,
ובמקומות כמו סוריה וטורקיה ועיראק, ההשפעה של התרבות האירופאית היא תרבות אנגלית. אבל המחנה המשותף של כל המקומות האלו, שקבוצה מסוימת של אליטה, שאנשים שהיו בשכבה מבחינת רמה כלכלית, הם באים במגע עם אירופאים, עם זרים, לא יהודים, ומתחיל השפעה תרבותית שמתבטא בצורת חיים, שמתבטא בלבוש, שמתבטא בשפה. עכשיו, שתי התופעות האלו הן תופעות כאילו אחרות. הטורקים אמרת? הטורקים? התופעה, שנייה, חוץ מהגר... שתי התופעות, שתי התופעות. לא, אתה מתבלבל. תופעה של השפעה תרבותית, מה שקראתי, הקולטרציה, זה תופעה שמתקיימת בכל הקהילות היהודיות באזור הים התיכון. גם מדרום, ים התיכון, שזה המגרב, צפון אפריקה, אלג'יריה, לוב, טוניס, מצרים, ומורוקו, גם מצפון לים התיכון, שזה יוון וטורקיה, וגם ממזרח לים התיכון, שזה ארץ ישראל, סוריה ובבל ועיראק. בכל הארצות האלו מסביב לים התיכון, שזה יש השפעה תרבותית של, כי יש חדירה לארצות האלו של סוחרים אירופאים, שיהודים מסוימים באים איתם בקשר ומושפעים מהם. עכשיו, אמרתי שבכל אזור ההשפעה התרבותית היא אחרת, אבל זה לא כל כך משנה, כי באירופה במאה ה-19 בהחלט אפשר לדבר על תרבות אירופאית כללית שהיא לא דתית, היא תרבותית. אז נכון, יש קצת הבדלים בין התרבות הצרפתית לבין התרבות האנגלית לבין התרבות הגרמנית, אבל זה הבדלים של נואנסים. בכל התרבויות האלו יש דגש על סכלתנות, על אסתטיקה, על איזשהו פיתוח של האישיות, של הפרטית של האדם, על צורה מסוימת של חיים גשמיים. אז בכל המקומות יש השפעה. עכשיו, זה תלוי ממקום למקום כמה אחוזים מתוך הקהילה היהודית שייכים לתופעה א' וכמה שייכים לתופעה ב'. נכון, דיברתי על שתי תופעות. יש תופעה של העניים, נעשים עניים יותר והחיים שלהם קשים יותר, והם בכלל לא מושפעים או לא עוברים את התהליך הזה של הקולטרציה, ויש את העמידים יותר, העשירים יותר, שבחלקם הגדול כן עוברים את התהליך הזה. עכשיו, כמה אחוזים היו שייכים לתהליך של ההשפעה התרבותית, וכמה היה אפשר להגיד עליהם שהם יהיו יותר עניים וחיים יהיו יותר קשים? ברור שבאחוזים הרוב הגדול היו שייכים לתופעה הראשונה, לא התופעה של הקולטרציה, אלא שהיו שייכים לדבר הראשון שאמרתי, שחיים נהיים יותר קשים, ומצב העוני הולך וגודל, והרדיפה הפוליטית הולכת וגדלה. אבל כמה אחוזים היו, זה משתנה ממקום למקום. במקום למשל כמו לוב, ארצות צפון אפריקה, יש הבדל בין לוב לבין אלג'יריה לבין מורוקו. בלוב החדירה היא הכי פחות. יש שם הכי פחות השפעה, זאת אומרת אחוזים של הקהילה היהודית שמושפעים, זה הכי פחות. באלג'יריה זה הכי הרבה. מורוקו זה באמצע. אם אני עובר למשל להשוואה בין עיראק לבין דמאס, בתוך יהדות היהדות הסורית, יש הבדל גדול מאוד בין חלב לבין דמשק. בדמשק האחוזים הם יותר גדולים של האנשים שמושפעים, בחלב פחות. אם נדבר על בבל, על עיראק, אז יש הבדל בין בגדד, שם יש השפעה יותר גדולה אצל היהודים, הקהילה הבגדדית,
לבין בצרה, שזה קהילה עיראקית אחרת בדרום עיראק, שם יש השפעה פחות. זה כל משתנה הרבה פעמים לפי עניינים מקומיים, אבל שתי התופעות קיימות בכל הארצות האלו. עכשיו אני חוזר שוב, זה דברים שאנחנו מדברים עליהם חודשים. שתי התופעות האלו קיימים גם ביהדות אוקראינה, גם ביהדות פולין, שהשכבה היותר עמידה מושפעת, עוברת איזשהו תהליך של הקולטרציה, והיא מושפעת מהתרבות הכללית מסביבה, והעניים שהם לא מושפעים, הם מצבם הולך ומדרדר. זה באמת תופעה שבכל המאה ה-19 אפשר להגיד שזה מאפיין את רוב הקהילות היהודיות בעולם, לא את הכל. זה לא עניין של כסף, הכסף קרבה לים, זה כל פעם זה משהו אחר, אבל הכסף פותח אותך למגע עם אוכלוסיות אחרות. כי מי שיש לו כסף זה סימן שהוא סוחר, או סימן שהוא בנקאי, ויש לו מגע עם אנשים מחוץ לקהילה. יש לו מגע עם אנשים מחוץ לקהילה, אז יש לו יותר השפעה. עכשיו, בצפון אפריקה אמרתי שזה תלוי בקרבה לים. אבל זה גורם משנה, כי מישהו יותר קרוב לים, אז הפעילות המסחרית התבטא בעיקר בנמלים, לאורך החוף הים התיכון, בגדול. אז מי שחי בקהילה שזה יותר רחוק מהים התיכון, אז ממילא הוא יפגוש פחות סוחרים צרפתים, ממילא הוא יושפע פחות. עכשיו, למרות שיש את שתי התופעות האלו, שאלו שעוברים את ההשפעה התרבותית ואלו שלא, גם אלו שלא, הלא זה עובד תמיד במעגלים הולכים ומתרחבים. הם גם עוברים את זה רק יותר איתי. רק בצורה עקיפה, זאת אומרת, הם לא פוגשים את הסוחרים הצרפתים, אבל הם פוגשים את היהודים שפגשו את הסוחרים הצרפתים. אז זה גלי עדף. כן, זה כאילו גלי עדף כאלו. עכשיו, דבר נוסף שחשוב להדגיש, שדיברתי אותו, אמרתי אותו כמה פעמים, אבל חשוב להזכיר אותו עוד פעם, שבניגוד למה שקורה באשכנז, שם יש לנו את תופעת ההשכלה, שתופעת ההשכלה זה תהליך של הקולטרציה שיש לו גם אידיאולוגיה. ביהדות הספרדית, בשלב ראשון לפחות, אין לנו את האידיאולוגיה. זאת אומרת, לא נוצר איזושהי אידיאולוגיה שלכתחילה צריך לעזוב את הדת וצריך ללכת לכיוון אחר, כי הדת זה מיושן. לא נוצר אידיאולוגיה כזאת, פחות בשלב הראשון. אין לנו תנועת השכלה. יש לנו בפועל אנשים שהחיים שלהם יותר ויותר דומים לחיים של הלא יהודים. אבל אין לזה אידיאולוגיה. זה הבדל מאוד מהותי, מאוד עקרוני. האידיאולוגיה זה ההשכלה וה... האידיאולוגיה זה ההשכלה. מה? והלאומיות. הלאומיות עוד לא התחילה, רק דיברנו שזה ברקע. מה ההסבר לזה? למה אצל האשכנזים התחילה פה אידיאולוגיה והספרדים נשארים באיזושהי פשטות? מי שנופל, כאילו זה... לא, יש לו הסבר. לא, יש לזה כמה וכמה הסברים. זאת אומרת, אני יכול לתת לך הסבר לזה על פי פשט, רמש, דרש וסוף. יש בכל המישורים אפשר לתת לזה הסבר. אבל לא, בואו נשאיר את זה רק את ההסבר הזה. אני אחזור על זה כי זו תופעה עכשיו. אנחנו מדברים באמצע המאה ה-19, זו תופעה במידה מסוימת שממשיכה עד היום. אם כי היום כבר הוא קטע. אז צריך להסביר את זה, ודאי שצריך להסביר למה זה קורה ולמה זה שונה. אבל בואו נשאיר את זה בין, אני מבטיח שאני אחזור לזה. עכשיו, בסביבות 1850 באים, חושבים כמה יהודים בצרפת, זה לא בסדר. איך זה שחלק מיהדות הספרדית עובר את תהליך של הקולטרציה בלי אידיאולוגיה? איך יכול להיות שאין אידיאולוגיה? אין השכלה. ומצד שני, יש הרבה יהודים שמצבם הוא מאוד קשה מבחינת עוני גשמי ומבחינת רדיפה פוליטית. הזכרתי לפני שבוע על עלילת הדם בדמשק, שהביא לפוגרומים גדולים ושריפת הרבה בתי כנסיות ותחושה שיהודים בסכנה גדולה.
אז באמצע המאה ה-19 קמים קבוצה של אנשים בצרפת, יהודים צרפתיים, שהם כבר עברו תהליך של הקולטרציה, והם כבר משכילים, והם כבר רואים את עצמם יותר מתקדמים, יהודים יותר נאורים, והם מחליטים שהם עכשיו צריכים לקחת אחריות על היהודים שנמצאים בכל הארצות, שבעיקר שצרפת חודרת אליהם, מתחילה להיות משפיע שם, ואחר כך התפשטו גם למקומות אחרים, והם צריכים לקחת אחריות בשתי מובנים. דבר ראשון, הם צריכים לנסות לעזור לתופעה הראשונה, ליהודים העניים, שמצבם הולך ונהיה מחמיר יותר ורודפים אותם, אז צריך לעזור להם. ודבר שני, צריך להפיץ את הבשורה הגדולה של ההשכלה האידיאולוגית. וצריך להסביר ליהודים שעוברים תהליך של הקולטרציה, שיש גם אידיאולוגיה מאחורי זה. זה לא סתם שצריך להיות כמו הגויים, אלא שיש בזה איזשהו עיקרון, יש בזה אידיאל. והם מכירים חברה שנקראת בעברית חברת כל ישראל חברים. הם כבר חילונים גמורים? הם משכילים, כן. עכשיו הם יהודים צרפתים. הם יהודים צרפתים מפריז. וזה עוד לא, זה נקרא קולוניות כבר בשלב הזה, לא? זה על הגבול המעבר בין השפעה מסחרית של הצרפתים לבין קולוניות. מורוקו היא עדיין מדינה עצמאית, אבל אלג'יריה היא כבר בשלטון צרפתי. אז הם רוצים להשפיע במדינות שבשלטון צרפתי? הם רוצים להשפיע בכל הארצות איפה שצרפת היא גורם משפיע. Okay. גם בארצות שהן כבר קולוניה, שהן כבר מושבה של תחת השלטון הפוליטי של הצרפתים, וגם במדינות שעוד לא, כי החדירה הצרפתית לאזור היא לא מתחילה מהשתלטות פוליטית, היא מתחילה בהשפעה, מגיעים סוחרים, ואחר כך השפעה תרבותית, רק בסוף הצרפתים כובשים את כל האזור. אז הם הקים את החברה הזאת, והחברה הזאת היא מתחילה לפעול בהתחלה בקטן, אחר כך בגדול, מתחילה לפעול בצורה נמרצת, כמה שיותר להפיץ במזרח את הבשורה של ההשכלה. עכשיו, קרה לחברה הזאת בהמשך דבר שקרה להרבה ארגונים, שהם בהתחלה רוצים למוטט את החברה המסורתית, ובסוף הופכים להיות דווקא גורם משמר ודווקא גורם מחזק. אבל זה עוד בהמשך. אז אני רק ציינתי, זה חשוב לדעת על הקיום של הדבר הזה, כי באמת זה אנשים שהם, היה להם חסר, היה להם משהו לא בסדר, בזה שהם ראו שלא אין תנועת השכלה ביהדות הספרדית, וצריך לדאוג שהדבר הזה יקרה. בגדול הם הצליחו חלקית. זאת אומרת, מה שקרה שבמקומות שהיה, אז כך כמה עלייה נסלמה, ארגון. כן, במקומות שכבר הייתה השפעה מסוימת ותעבו תהליך הקולטרציה, הם נתנו איזשהו גיבוי עקרוני אידיאולוגי שהלך והתחזק עם הזמן, אבל בגדול הם לא הצליחו לחדור עמוק לתוך החברה היהודית הספרדית. עכשיו אנחנו חוזרים רגע אחרי שגמרנו את הסטטיסטיקה. למה לא הצליחו לחדור? מה השפעה אחרי זה? זו שאלה גדולה, למה בגדול הם ניצחו. בגלל שהמנהיגים היו יותר תקיפים. לא, לא, לא. אני חושב שזה לא בגלל זה. מהסיבה בגדול שהם לא הצליחו, זה שהם לא יכלו להשתחרר מזה שהם היו צרפתים. מה זאת אומרת? באותה תקופה, אצל עמי אירופה, הייתה הסתכלות מאוד אליטיסטית כלפי כל מי שהוא לא באירופה. מדינות ערב? לא רק מדינות ערב. זאת אומרת, כל מי שהוא לא אירופאי, אז הוא נחשב בן אדם נחות, חברה נחותה. לא משנה, מול הסינים, שבמובנים מסוימים היו יותר מתקדמים, אבל מול הסינים, מול הערבים, מול האינדיאנים בארצות הברית, מול כל מי, היה מה שנקרא יורוצנטריזם, זאת אומרת מרכזיות של אירופה. כל מי שהוא לא אירופאי, אז הוא, אתה יודע, פרימיטיבי כזה. אז מהמקום הזה, זה היה הדיבור בצרפת, זה היה דיבור באנגליה, זה היה הדיבור בגרמניה, היה הסתכלות כזאת
מלמעלה למטה כלפי כל מי שלא באירופה, במידה מסוימת גם התייחסו לאמריקאים, אפילו הלבנים ככה, האמריקאי זה חצי ברברי. כל מי שלא אירופאי, כאילו חסר לו תרבות, חסר לו בן אדם, חסר לו זה, ככה היה, איך זה קרה, זה גם שאלה מעניינת, אבל זה היה האווירה השלטת. עכשיו, היהודים, הצרפתים האלו, הם יהודים, אבל הם יהודים... צרפוקאים קוראים לזה. צרפוקאים. אלה לא, אלה רק צרפתים. הם צרפתים, הם צרפתים, זאת אומרת, הם יהודים צרפתים שהאלמנט הצרפתי באישיות שלהם, בתודעה שלהם, הוא לפחות שווה ערך, הם לא יותר מאשר התודעה היהודית שלהם. אז בעצם הם התייחסו שהם באו ל... לא חשוב, למורוקו, לטורקיה, ללבנון, לסוריה, זה המקומות שהם היו פעילים, והם באו, הם באו בעליונות צרפתית מול המקומיים. גם שמקומיים יהודים וגם שמקומיים לא יהודים. משהו, רגע, מהמקום הזה... זה עוד לא צרפתים שבאו ממרוקו לשם, נכון? צרפתים שהיו שם כל הזמן. יהודים צרפתים. לא יהודים משהו, לא יהודים... לא, יהודים צרפתים מפריז. לא יהודים שבאו למרוקו לגור שם. הם לא באו למרוקו, הם היו בפריז. אבל מפריז הם רצו להקים את הארגון הזה. אבל אז בגדול הם לא... הם לא יכלו להשתחרר. עכשיו, מה שקרה בגרמניה, למשל, איפה שההשכלה התפשטה, זה היה יהודים בגרמניה שפעלו מול יהודים גרמנים אחרים. הרצל. לא, עזוב הרצל, זה סיפור אחר. אבל יהודים מגרמניה שפעלו מול יהודים גרמנים אחרים. אז לא היה את ההסתכלות הזאת של אני אירופאי ואתה איזה פרימיטיבי, כי אתה גם אירופאי. ההפך, אני רוצה לעזור לך לממש את האירופאיות שלך. אבל כשבאו למזרח, שבאו לצפון אפריקה, שבאו לטורקיה, שבאו לארץ ישראל, לא חשוב לאיפה, אז אמרו אנחנו אירופאים ואתם לא. ומהמקום הזה היה הרבה... זלזול, הרבה הסתכלות מלמעלה. עכשיו אנשים לא טמבלים. אתה מבין, אז שבא מישהו וכך הוא מסתכל עליך ככה, אז הנטייה לקבל ממנו היא פחות, זו תנועה אנושית פשוטה, עזוב אותי, לא מדובשך ולא מיוקצך. בגדול הם לא הצליחו להשתחרר מהצרפתיות שלהם. אז זה באמת מנע את היכולת שלהם באמת באמת להצליח בגדול במשימה. אז יש מקומות שכן הצליחו, אבל הצלחה שלהם הייתה חלקית, הייתה מוגבלת. עכשיו, זה הסתכלות כזאת מלמעלה על היהדות, כאשר גם היהדות של, של, של הים התיכון. עכשיו, גם צריך לדעת שחלק מהדברים שדיברנו בזמנו על יהדות אשכנז, יהדות מזרח אירופה, הם נכונים במידה מסוימת, אם כי פחותה, מחלק מהארצות האלו. לא בכל הארצות האלו, בחלק מהארצות האלו. יש חלישות, יש החלשה של הסמכות הרבנית. מכל מיני סיבות. זה למשל בטורקיה מאוד מאוד בולט, אצל היהדות הטורקית, פחות במרוקו. יש סכסוכים מאוד קשים בין... דעות שונות בעולם הרבני, שזה בעצמו גרם לפחיתות מסוימת של המעמד של הרבנים, זה קיים בכל המקומות. זה דברים שדיברנו עליהם בזמנו, היו קיימים בגרמניה 300 שנה קודם, 200 שנה קודם, ועדיין יש בתודעה קולקטיבית של עם ישראל, העובדה שרוב הרבנים נפלו בפח של שבתאי צבי. זה קרה 200 שנה קודם, לפני שאנחנו מדברים, אבל זה, לא יודע אם זה בזיכרון המודע של כל פרט ופרט, אבל יש תודעה קולקטיבית, ובתודעה הזאת הזיכרון הזה נשאר. כל הדברים האלו תרמו, לפעמים יותר, לפעמים פחות, אבל תרמו לשחיקה של המעמד של ההנהגה הרבנית. אז זה יצר סוג מסוים של וקום. עכשיו, גם העוני הגדול אצל כל מי שלא עבר קולטריזציה וההשפעה ורדיפה פוליטית, זה גם פוגע ביכולת של אנשים לשבת ולימוד תורה, זה פוגע בחלחול של התורה לכל השכבות של העם. ככל שאנשים יותר נאבקים על ההישרדות היומיומית, אז יש פחות פניות לשבת ולימוד תורה, יש פחות נכונות
לשלוח את הילדים ללמוד תורה, כי צריך את הילד שהוא יעזור בפרנסה בחנות. זה תופעות שהיו קיימות גם במזרח אירופה, גם במרכז אירופה, וגם בעולם של הים התיכון. גם צפון אפריקה, גם באזור הטורקיה. זה תופעות כלליות, אם כל פעם ההשפעה המקומית היא קצת אחרת. אבל בגדול התופעה של העוני מצד אחד, השכבה היותר דקה שעוברת הקולטריזציה, ההחלשה של ההנהגה הרבנית, זה דברים שקרו כולם בבת אחת, באותה תקופה. מגיעים לאיזושהי הבשלה בערך בתקופה של המאה ה-19. עכשיו, צריך לחזור מה שבשבועיים האחרונים דיברנו על הקהילות של הים התיכון. עכשיו צריך לחזור ולהסדבר מחדש על מה קורה בקהילה היהודית הגדולה, שזה קהילה של פולין, אוקראינה, מה שנקרא אז רוסיה. למרות שרוב היהודים לא גרים ברוסיה ממש, הם גרים בפולין, אוקראינה. עכשיו שוב, זה היום בתקופה שאנחנו מדברים, זאת המאה ה-19, שם יש את הכי הרבה יהודים מרוכזים מאשר בכל מקום אחר בעולם. כבר המספרים עולים, כשהתחלנו את הדיבור שלנו, אז דיברנו ב-1700 עד מיליון יהודים, עכשיו אנחנו ב-1850, אז אפשר כבר לדבר על בעולם סדר גודל של 4 מיליון יהודים, אולי 5 מיליון יהודים, שמתוכם כ-3 מיליון יהודים הם נמצאים במקום הזה, 2.5 מיליון אנשים נמצאים באזור הזה של פולין, אוקראינה. אז בזמנו, איפה שהפסקנו לדבר עליהם, אז דיברנו על החדירה של ההשכלה למזרח אירופה. היא מצטה את עצמו בגרמניה, מה פה שהיא מצטה את עצמו? שכבר כולם נהיו מסכימים. לא היה אף אחד אחר להעביר את התהליך הזה. רוב המוחלט של יהדות גרמניה כבר עברה את התהליך הזה של הקולטריזציה בצורה חריפה מאוד, מבחינה אידיאולוגית. ולא רק שהם בפועל אימצו לעצמם נורמות של התנהגות של העולם הלא לא יהודי, הם כבר עשו שינויים בדת, זה כל התנועה הרפורמית, הם כבר חלקם התנצרו, חלקם עברו קולטריזציה חריפה וחזקה שלא עניין אותם שום חיבור וקשר לעם היהודי, גם אם הם עברו, גם אם לא התנצחו, זה כבר בגרמניה. אבל התחלנו לדבר איך הדבר הזה מחלחל לתוך הקהילה הגדולה של יהדות מזרח אירופה ומתחילה להשפיע שם. ובמקומות האלו אמרתי ששם התהליך של ההשכלה, התהליך של הקולטריזציה הוא שונה, מכיוון שאף יהודי שחי באוקראינה פולין לא היה לו שום עניין להידמות לזה שגר מסביבו. אם בגרמניה הגרמני הלא יהודי של אותה תקופה של מעמד הביניים מתפס כאדם מתקדם, כאדם רציני, כאדם ששווה לנסות לחיות כמוהו, ואם בצפון אפריקה למשל הסוחר הצרפתי שמגיע לשם הוא נחשב כאדם שראוי להיות כמו, לחכות אותו, לנסות להיות כמו, עכשיו אדם תרבותי מתקדם, ואם ב, לא יודע מה, בטורקיה, הסוחר האנגלי שמגיע לשם, נתפס כאדם תרבותי שאולי כדאי וראוי לנסות לאמץ חלק מההתנהלות שלו, במזרח אירופה, בפולין ובאוקראינה אפילו עוד יותר, הגוי המקומי, אין תופעה כזאת, לא מגיעים סוחרים, גויים, גרמנים, שאפשר להגיד, או, זה כדאי לאמץ את התנהלות חייו, אלא הגויים מסביב זה רמה מאוד נמוכה, זה בעיקר פלחים, זה בעיקר כפריים, שרמתם הכלכלית, התרבותית היא נמוכה ביותר, אף יהודי לא רוצה להיות כמו המוז'יק, כמו הכפרי שלא יודע כוח טוב וחי חצי חייו בשיקרות והם הרבה אלימות, אף אחד לא, זה לא דיבר על אף אחד. ולכן כשההשכלה הגיעה לשם היא הייתה מאוד שונה של ההשכלה שהייתה במערב אירופה, בגרמניה בעיקר אבל גם בצרפת או במרכז אירופה, וגם שונה מאותה חדירה של הקולטריזציה בצפון אפריקה, בטורקיה, בעיראק. כי לא היה דמויות, היהודי עבר איזשהו תהליך, מי שעבר את התהליך הזה, בעיקר זה בודדים, אחר כך ראינו שזה הולך ומתפשט, אבל הוא לא מצא דמות
לחכות, הוא לא מצא דמות שכדאי להיות כמו. אז לכן חיפשו כלים יהודיים לא דתיים, כי חלק מהתהליך של ההשכלה הזה מרחיק אותך מחיים של תורה ומצוות, אבל מחפשים צורה לבטא את היהדות שלך בצורה אחרת. אני יהודי טוב, אני יהודי רציני, אמנם הוא לא שומר תורה ומצוות, אז מה המודלים? אז דיברתי אז, לפני כמה שבועות, שכבר מתחיל לצמוח ברקע, כבר מתחיל לצמוח תופעת הלאומיות החילונית, שבהתחלה בעמים מסביב, אבל אז יש יהודים שמתחילים להסתכל ולחשוב, רגע, אולי זה דוגמה שאנחנו יכולים לאמץ בשבילנו, להיות פטריוטים, להיות לאומיים, חילוניים, שאנחנו עושים לקדם את העם שלנו, להקים מדינה ככל המדינות, ולהקים מחדש את לצאת מהגלות, אז זה כיוון אחד, למרות שזה עוד לא מתחיל, זה רק דיבורים ראשוניים. הדיבור הראשוני, למשל, הספר הראשון שיצא, שאפשר להגיד עליו שהוא ספר לאומי חילוני, אני אפילו לא אגיד ציוני, כי התנועה הציונית התחילה עשרות שנים אחר כך. הספר הראשון זה ספר שנקרא רומא וירושלים, שכתב אחד בשם משה אס. מישהו פעם שמע את השם שלו? כן. משה אס. מה זה, מי זה משה אס? אז משה אס זה דוגמה קלאסית לזה. משה אס זה בן אדם. גרמני, כן? הוא חי תקופה מסוימת בגרמניה, הוא במקור לא גרמני, הוא מזרח אירופאי, שחי הרבה שנים בגרמניה, והוא עובר... מי רומא לירושלים? כך הוא נקרא ספר, רומא וירושלים. זה יצא ב-1851, ומשה אס הביא אותו כדוגמה. זה יהודי מזרח אירופאי, שעבר תהליך הקולטריזציה, עבר תהליך ההשכלה. שהושפע, זב כבר את, את החיי תורה, זה כבר לא דיבר איתו, חיפש להיות בהתחלה מסקיל, בכלל לא רוצה להיות יהודי, לא הלך להתנצר, אבל הוא בכלל לא עניין אותו היהדות, זה פרימיטיבי, זה ישן, אני מחפש להיות חלק מההשכלה הכללית, מההשכלה שמתפשטת בעולם. הוא מגיע לגרמניה, שם הוא נכנס עמוק, הוא פוגש את מרקס, זה עוד יהודי שעבר תהליך של השכלה וקולטריזציה שבעצם עוזב את היהדות ומחפש להיות חלק מהתרבות הכללית, אז הוא פוגש את מרקס, פוגש גרמנים אחרים, המשה אס הזה, מרקס היה יהודי, שהסבא שלו היה רב, ממש כמו בבדיחה, הסבא שלו היה רב, והאבא שלו נהיה מזכיר, וקרל מרקס נהיה עוד יותר מסכיל. זאת אומרת, הוא בכלל לא עניין אותו היהדות, הוא חשב שהוא משאיר את זה מאחור, הוא מחפש להיות שותף לתרבות האירופאית המתפתחת. אז משה אס הולך שם. אבל באיזשהו שלב הוא שם לב שלמרות שהוא עזב לגמרי את היהדות וזה כאילו לא עניין אותו, אבל עדיין שונאים אותו, ועדיין האנטישמיות היא חזקה מאוד. אז הוא מתחיל לחשוב לעצמו, רגע, כאילו מה, אז אני לא יכול להפוך להיות חלק מהתרבות הכללית, אז אני כל אז למה שאני אנסה? כי הוא עובר איזשהו תהליך, ואז הוא מחליט ככה לחשוב, אז איך אני יכול להיות יהודי? לתורה מצוות זה כבר לא שייך אליי, אני כבר עזבתי את זה, זה ישן, אין לזה חיות, זה פרימיטיבי, אני חלק מהעולם הנאור, אבל להיות אירופאי, להיות מסקיל, אני לא, זה לא שייך אליי להשתלב בחברה החלטית. אני יהודי, יש לי גאווה יהודית, אני רואה שלא רוצים לקבל אותי, אז אני לא רוצה להשתייך. ואז מתחיל להתפתח אצלו המחשבה, אולי אנחנו צריכים לעזוב פה וללכת לארץ ישראל. לא בגלל שכתוב בתורה, לא בגלל שכתוב בתורה, בגלל שיהודי צריך להיות בארץ ישראל, כמו שהיווני צריך להיות ביוון, והאיטלקי צריך להיות באיטליה, אז למה שלא נלך לארץ ישראל? ואז הוא כותב ספר גדול. הרב, יש איזה נקודה, הם עזבו את התורה מהמצוות, אבל אין ספק שיש כמה דברים שהם כן בהכרח השאירו, אפילו הברית מילה שהיא הברית. שזה תמיד כל הדורות היהודים שכבר עשו, חלק כן, אבל לא כולם, נכון, אתה צודק, אז הרוב, אז חלק גדול השאירו סממנים מסוימים כתור משהו תרבותי, פולקלוריסטי, וחלק לא. משכילים היו עושים, או משכילים היו עושים בגרמניה לא, במזרח אירופה כן.
כי בגרמניה באמת הייתה תופעה כזאת שעזוב, אבל זה כבר לא, זה פסה, זה כבר לא שייך אלינו. אנחנו כבר עברנו את זה, לא צריכים את זה יותר. בגלל זה כשהגרמנים עולים לשלטון הם חוזרים אחורה, 5 דורות אני חושב. לחפש נאצים. כן. בסדר, נכון. עכשיו,